השריר ישראל החדש בבוקרסט דוקטור ליאור בן דור העניק רעיון בלעדי לרדיו רומניה הבינלאומי בעברית ובאנגלית. השריר לומד במהירות גם את השפה הרומנית בה השתמש ברעיון באנגלית שניתן לשמוע בדף האנגלית של רדיו רומניה הבינלאומי. כבוד השריר, ברוך הבא לרומניה ובהצלחה במנדט שלך כשרי ישראל. לאחר יותר מחודש פה, איך אתה מרגיש ברומניה? אני מרגיש פה נהדר. אני מאוד שמח להיות פה ברומניה. אני מאוד שמח לייצג את ישראל כאן כשגריר במדינה כל כך ידידותית. ואני מתכוון לא רק ל... שרומניה היא ידידותית לישראל ברמה הפוליטית דיפלומטית, גם העם הרומני, לכל מקום שאני הולך אליו. סך הכל הגעתי לפני חודש, ואני נפגש עם אנשים, עם רומנים, ואני משתדל לדבר איתם בשפה הרומנית, אני מרגיש את הלבביות, את הפתיחות כלפינו, את הרצון לעבוד ולשתף פעולה איתנו. מה הם סדרי העדיפויות של המנדט שלך כשגריר? במה תתמקד? המטרה שלי בשליחות הזאת, היא קודם כל לשמור על היחסים המצוינים שקיימים כבר בין ישראל לרומניה. ואם אפשר, ואני אומר את זה בצניעות, גם לשדרג את זה. להוסיף, להוסיף את הנדבך שלי. ואני יודע שהגעתי לשגרירות מתפקדת באופן מצוין. אני מאוד מעריך את העבודה שעשו כאן שגרירים קודמים שייצגו את פה, את ישראל. ולכל פגישה שאני הולך פה עם בכירים בפוליטיקה הרומנית, הם אומרים לי, ליאור, אדוני השגריר, תשמע, פוטנציאל אדיר, ואני מאחל שיהיו לך האנרגיות והרוח והתנופה כדי להביא את הפוטנציאל הזה למקסימום. וזה מה שאני... מתכוון לעשות. שגריר בן דור, היחסים בין נורמניה וישראל הם בני למעלה מ-76 שנים והם נמשכים ללא הפסקה מאז 1948. מה משמעות היחסים המיוחדים האלה עבור ישראל ועבור הישראלים? כן, זה נכון, uh, היחסים בין ישראל לרומניה מעולם לא נקטעו. מאז uh, הקמת מדינת ישראל ועד היום, 76 שנים של יחסים רציפים. הפוליטיקאים הרומנים תמיד מזכירים לנו, ובגאווה... ובצדק, שגם כאשר ברית המועצות, הסובייטים, לחצו על רומניה לנתק את היחסים עם ישראל, רומניה סירבה. ואנחנו מאוד מעריכים את זה, אנחנו מאוד מעריכים את היחסים בין ישראל לרומניה, ואנחנו יודעים שהפוטנציאל לשיתופי פעולה בכל התחומים הוא רחב מאוד, וישנם שיתופי פעולה בכל התחומים, ועלינו בסך הכל לעבוד יחד כדי להרחיב, להעמיק ולחזק את היחסים האלה. איזה מקום התווכח? בסופו בסדר היום שלך כשגריר, הקהילה היהודית ברומניה, כלומר מאות אלפי היהודים שנולדו ברומניה או בעלי קשרי משפחה עם רומניה. נקודת מפתח מאוד חשובה, כמו שאתה הזכרת בשאלה שלך, היא העובדה שבישראל ישנם אזרחים רבים שהם אה, ממוצר רומני, או שיש להם אפילו אזרחות רומנית. מדובר בערך, לפי הערכתנו, בכמיליון אזרחים ישראלים שיש להם שורשים רומנים. החלק השני הוא, הוא חשיבותה של הקהילה היהודית פה ברומניה. וכולנו מודעים להיסטוריה רבת השנים של... חיים בהרמוניה בין יהודים ללא יהודים פה על אדמת רומניה. גם אני למשל, הוריי, סבאי, והסבא רבא שלי, אולי גם כמה דורות לפני זה, הם רומנים. הם נולדו פה ברומניה, הם נולדו פה, הם גדלו פה, הם התחנכו פה, ורק מספר שנים לאחר הקמת מדינת ישראל, הם היגרו לישראל. אני, בילדותי, שמעתי את השפה הרומנית. וקלטתי הרבה דברים על רומניה, על שפתה ועל תרבותה, וכמובן אחרי שקיבלתי את המינוי לרומניה, לקחתי מורה ולמדתי רומנית, ואני די מדבר את השפה הרומנית, ואני ממשיך לעשות מאמצים להשתפר ולהשתפר בשפה הרומנית. עוד מעט נציין שנה שעברה מאסטבח 7 באוקטובר 2023. אתה דובר ערבית, מכיר את העולם הערבי. בסיום הרעיון יש לי שתי שאלות אליך בנושא זה. מדוע התרחשה התקפת החמאס הנוראית הזו? ושאלה נוספת, מה מצבו הנפשי של העם הישראלי שנה לאחר הפיגוע? המלחמה הזאת שהחלה בשביעי באוקטובר היא פרצה מכיוון שעדיין יש ערבים שלא מוכנים לקבל את עצם זכות קיומה של ישראל. הם רוצים למחוק אותנו מהמפה, הם רוצים להשמיד אותנו. אחד מהם זה ארגון טרור של חמאס, השני זה ארגון הטרור של חיזבאללה בלבנון. וכמו שהזכרת, אני הייתי דובר משרד החוץ בשפה הערבית ונתתי מאות ראיונות ממש מאז תחילת המלחמה לאמצעי התקשורת בערבית, כך וכך שאני גם מכיר, יש לי קשרים עם מאות ערבים מכל העולם הערבי, כולל ממדינות שעדיין אין להם יחסים רשמיים עם מדינת ישראל. ואותם ערבים הם אנשים שמוכנים לדבר עם ישראל, מוכנים לקיים דיאלוג עם ישראל, ואני יודע שהם לא אוהבים את חמאס, הם לא אוהבים את חיזבאללה, הם יודעים... טוב מאוד שחמאס וחיזבולה וכל הקיצוניים האלה הם מאיימים לא רק על ישראל אלא עליהם עצמם ועל המרקם החברתי שלהם ועל הערכים שלהם ובשקט בשקט הם אומרים לנו שהם מקווים שאנחנו נמשיך את ה... לבצע את העבודה שלנו, הצבאית הכוונה, את הפעולה הצבאית כדי לצמצם כמה שיותר את ההשפעה של חמאס והחיזבולה על חייהם שלהם. אבל במקביל לאותם ערבים שהם רבים, והם בסדר, מוכנים לדבר איתנו, מה לעשות? ישנם אותם אנשים, כמו שאמרתי, שרוצים להשמיד אותנו ולא מכירים בזכות קיומנו. ועלינו לפקוח עיניים, עלינו להיות מודעים לקיומו של האויב הזה. לצערנו, מה שקרה ב-7 באוקטובר, שהופתענו בהתקפה הזאת. אבל מצד שני, לשמחתנו, יומיים-שלושה לאחר מכן, העברנו את הזירת המלחמה. לתוך עזה העברנו ואנחנו יודעים להגן על עצמנו ואנחנו יודעים להראות להם שיש לנו יכולות צבאיות ושאנחנו נחושים להרוס להם את התשתיות הטרור כי אנחנו חייבים להבטיח שהם לא יוכלו לבצע נגדנו את ההתקפות כמו שהם עשו בשביעי באוקטובר. ובנוסף לזה אנחנו נחושים להשתמש בכוחנו הצבאי וגם בדרכים הדיפלומטיות והמדיניות כדי להחזיר הביתה את כל בני הערובה והחטופים הביתה. עלינו לזכור שיש עדיין כמאה חטופים בני ערובה ישראלים בעזה. חלק גדול מהם עדיין בחיים למרות הכל, ואנחנו נעשה הכל כדי להחזיר את כולם אחד אחד הביתה. איך אנחנו נעשה את זה? על ידי שימוש, כמו שאמרתי, בכוחנו הצבאי, ולצד זה שימוש בהשפעה המדינית והדיפלומטית. ולכן התמיכה של רומניה בישראל מאוד חשובה. אנחנו נעשה את העבודה הצבאית. אבל אנחנו מצפים ומקווים, ועל זה אנחנו מקיימים דיאלוג עם חברינו, כולל כאן ברומניה, כדי להבטיח שממשיכים לתמוך בנו בכל הפורומים הבינלאומיים, וזה מאוד חשוב לנו, וזה מה שיביא לנו בסוף את הביטחון והיציבות.